אתה יודע מה, יש פה צהובים, אבל הרוב זה כאלה שאוהבים כדורסל. זה מרגיש כאילו, אתה יודע, גליל עליון זה קרוב, זה בצפון, אבל מכבי תל אביב, תל אביב לדעתי יותר קרובה לקריית אתא. כן, קילומטראז'ית. קילומטראז'י. יצאנו לדרך, המשחק הזה כבר בתנועה, מכבי תל אביב, כמובן בכחול צהוב, הלבנים אדומים מהגליל העליון. הכדור הראשון הוא כבר עם פיק אנד רול של לורנזו בראון, וזה כאן מחצי מרחק, נקיע. לורנזו בראון במין תקופה, סלש עונה, אתה יודע, במילה אחת מוזרה. בשתי מילים, זה כבר שפרשנים ידברו ויגידו. אם דיברנו על המצ'אפ, אז המצ'אפ כבר נפתח עם 2-2. לורנזו בראון צד אחד, רואי אובר, גם הוא מחצי מרחק, בצד השני. לא תרגיל, מכבי תל אביב, קצת מתעכב. הגיעו ישר לאותו פיק אנד רול. עם ריברו, עכשיו הריסקרין, ושחקן פנוי בפינה, זהו בונזי קולסון. אתה לא חיוני. למרות ההחטאה פה לא הייתה איזו הגנה משמעותית של הגליל, שעדיין לא יודעת מה היא עושה במהלכי פיק אנד רול. בין השניים האלה. אובר, ראינו אותו בשבוע שעבר מול הפועל ירושלים, זורק כמעט מהחצי, זה שתי שלשות במחצית הראשונה, ומדייק. עכשיו, ריברו נוגע אחרון, והכדור הזה יישאר. גלילי. האולם הזה, אתה יודע, גם כשקריית אתא מארחת, הוא אחד השקטים ביבשת סלש בעולם. עד שהכרוז לא מתחיל לצעוק. זה הכרוז השקט. אווירה נינוחה. נינוחה אולי מדי. יש פה דממת הלכות. הנה סילבריו מנסה לעבור על קו הבסיס שניים, מוצא יפה, טובר תחת הוצל, לא יכול לזרוק, אמסלם בסוף שעון. זה מדויק, ריבון קורו. דילו תלומר, עוד אחד שנמצא בתקופה, יוצאת מגדר הרגיל. שתף עכשיו את בראון. ביקנול עם ג'יי כהן, בראון עובר שניים, ושוב מוציא את קולסון חופשי בפינה. אוקיי, אז הוא כבר ניסה את שתי הפינות. זה אותו מהלך בדיוק, אתה יודע, וזה פעם שלישית כבר שלא מסתדרים במהלכי פיק אנד רול. תראה את ריברו, תראה את הסנטר שלך, איזה שליטה בכדור. עכשיו קולסון, יפטר על שלושה בשביל לחדור. סילבר יפה. טיים קטן, אחרי תכף שתי דקות של כדורסל. אבל מכבי תל אביב מגיעה לפואנטות יותר נקיות, רק לא מצליחה להעניש. בינתיים. ריברו. שוב לורנזו בראון, עכשיו ג'יי כהן, אמור לבואות ממרחק. דיברת על אומר, רואה צומן 24, כתוב עליו 6. עכשיו כתוב עליו 4, וצועקים לו שוט, אז הוא חייב להרים זריקה, נגמר לו השעון, נרים אותה, תחי אותה. זה היית על 0-3 מחוץ לקשת. אבל לפחות במהלך פיק אנד רול הזה היה חילוף, היה איזשהו פתרון, ולא זריקה פנויה. צריכים להביא את ג'יי כהן לחסימות. אובר, עכשיו עם החדירה, מגיע ללאפ, אבל מעדיף את קררה הפנוי, קררה המחתיף. שם, אחד מול שלושה ויש לו את קולסון בפוסט, וג'יי כהן פנוי, תחת לסל כבר לא חוזר. בראון. מה? אחרי שתי זריקות מוצלחות, ראינו, אנחנו רואים מחטאות מכל כיוון, בכל קבוצה, ופה אמסלם דרך בפוסט. ארבע נקודות משותפות בכמעט שלוש דקות של כדורסל. גם שתי הקבוצות פה, קצת באווירה נגדמה. מנומנמת משהו. כהן, ג'ונדי. ריברו עכשיו נועל, ונדחה. בהרכב שכזה, בכלל, כמעט בכל הרכב שמכבי תל אביב פוגשת בליגה שלנו עם ריברו, צריכים ללכת אליו פעם אחר פעם לנעילות האלה מתחת לסל. בדרך כלל דברים טובים קורים. שון מילר עם הפאול, לא כל כך מסכים לעבירה הזאת. אין לו הרבה ברירות. הנה שלושה נכנסת, ג'ון די ברטולומיאו אחראי עליה, כמו שהוא אחראי על לא מעט כאלה בתקופה האחרונה. אובר. עם החדירה. עם המסירה, סילבריו עם הזריקה, ננאוט, הוא בא, שריברו עם דיברת הלומאו, יש לו מצד שמאל את קולסון, יש לו את ג'יי כהן בתוך הצבע. עכשיו הולך לפוסט-אפ, אבל אמסלם מתייצב על קולסון, הכדור הולך חזק, אבל איך שהוא מגיע מבחוץ פנימה. יופי של מסירה, יופי של תפיסה. כן, הרבה חוכמה בהתקפה הזאת, קודם כל ניסיון בפוסט-אפ לקולסון, אחרי שאמסלם מגיע גם הוא.
עם מהלך טוב, קונסון מעביר לצד שני, ושוב הולכים פנימה. בראון נשאר על סילבריו, זה הולך לקררה, משאיר לו את האנד אוף. שבע על שם ההתקפה, סילבריו קרוס אובר, בכל זאת מרים זריקה לא פשוטה, מחפיא אותה. שתי נקודות לארבע דקות, והקבוצה... אני רוצה להגיד המקומית, אני רוצה להגיד המערכת, זה לא זה ולא זה. מערכת. המערכת, לצורך העניין, לורנזו בראון, לצורך העניין, בשלישה השנייה של מכבי תל אביב, זה כבר שמונה הפרש כחול. כשהתחלנו את המשחק, אמרנו, ההחטאות האלה של מכבי תל אביב, הזריקות הטובות, הפנויות, זה לא יהיה לאורך זמן. סילבריו, קררה. הנה רוי אובר, מילר ככה חוסם פעם, עכשיו פעמיים, אבל לא יכול לעשות מזה יותר מדי, והידיים הטובות של ריברו, שבוע חטיפה זה ארבעה מול שניים. דיבר סולומאו, סוחת עבירה מקררה, עבירה... די חכמה הייתי אומר, לעצור כאן שתיים טובות. הנה הפוסט-אפ לקולסון, תסתכל, אז אמסלם רואה, שולח בחוכמה את אובר, וגם קולסון רואה את זה, אז הוא מעביר ל... לורנזו בראון, אז הולכים לשחקן של אובר, שזה ריברו בצד השני. דיברטול אומר, עוד מבט פנוי, זה כבר קצר. סלף, רץ קדימה, אובר בפינה, חייב משהו במעבר, כשההגנה הכחולה מסתדרת זה יותר קשה. אז הנה המעבר, דרך הצד, אבל שניים עודפים את אמסלם, שמאבד, ועכשיו יתרון מספרי כחול. חמישה מול ארבעה, אחד מהם זה ג'יי כהן, כל הדרך! חצי ספסל אמר, שייתן לנו דן. הוא לא צריך דן, זה אותן שתי נקודות. ראית שם את ריברו עם הנעילה, מפנה לו את כל הצבע. מכבי ביתרון דו ספרתי, פסק זמן פלג עם שתי נקודות לקבוצה שלו בחמש דקות. ייכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראל. מקום של מכבי תל אביב, זה מקפיץ אותה לפלוס עשר. ופסק זמן של ברק פלג, הנה תומסון. נכנס לקצת דקות פרקט. כן, גם... הוא לא היחידי על הפרקט במכבי תל אביב, גם קליבלנד על הפרקט, וגם סורקין, אנחנו איתך אומרים לעדכון מהצד של פלג, הוא בטח מודרד. אכן גיל, והוא מודרד בעיקר מההתקפה, הוא אומר לשחקנים שלו, הסיבה לפיגור זה בגלל איך שאנחנו מתקיפים. הוא אומר לשחקנים, אתם בורחים מהמגע, גם בהליכה לסל, גם בחסימות, מבקש משחק הרבה יותר פיזי, הרבה אגרסיבי, ואז אומר לשחקנים, אנחנו מתקיפים לו, נכון? והירידה שלנו להגנה היא horrible, הוא אמר את המילה הזאת איזה 4 או 5 פעמים, נוראית, איומה, תבחרו אתם את התרגום הישיר, מבקש גם הרבה יותר תשומת לב באספקט הזה. תודה, בינתיים עוד החטאה ללא מגע בצד הלבן ובצד הכחול, שוב חדירות בצבע, וקולסון מתרגם את זה לשתיים, כולל פאול קטן, הולך על הקו. אז קודם כל, החילופים האלה של קאטה, שברור, אחרי חמש דקות אפשר לעשות חילופים, בפלוס עשר, קולסון בעמדה מספר ארבע, עם סורקין בעמדה מספר חמש, וקולסון בעמדה מספר ארבע, אמרנו, יודע לעשות גם שם את העבודה הטובה. מכבי תל אביב בריצת 15-2 מתחילת המשחק. היה השבוע משחק בפלייאוף אנשים, ששם יש... שם הייתה ריצה של 22-2 לאחת הקבוצות ברבע השני. בוא נראה, מכבי תל אביב מגיעה לעניין הזה, יכולה להגדיל יתרון 13 עם עוד כמה עכשיו, אולי עם שלשה של קליבלנד מהפינה, אין אין אאוט. הריבאונד לבן. תכף ודיברטולומיאו יחזור, ירד לנו אחר כזה שתי דקות. זו עבירה של לורנזו בראון, הוא ייתן מנוחה ללורנזו. עבירה ראשונה של מכבי תל אביב, כן, בראון ירד לנוח, גם מילר שבכלל לא הרשים יורד לנוח, רוינה על הפרקט. כן, הרכב יחסית נמוך, האמת, לשני ה... שתי הקבוצות, למעט סורקין. שגם ככה בליגה הזאת מרגיש גוליבר. הנה אובר, נותן את זה לקררה עם המבט. מה ההחטאה? מה יהיה? אובר עם כמה מסירות מאוד יפות, לטעמי צריך יותר להסתכל על הטבעת, לתקוף את הטבעת. מנקו מבקש חילוף, כשהוא רואה את דיבר סולומאו צולף עוד אחת. וה-22-2 מהו בסכנה. סכנה לאורי סביר שיתחיל, אתה יודע, לדבר על שיאים ושיאים שליליים. הנה אובר. שלוש דקות ושליש לסיום רבע ראשון של שתי נקודות בלבד לקבוצה מהגליל. תומסון. חכה לאיזשהו טריילר, מקבל את דיברטולומאו. הולכים לקולסון. יודע שהדאבלטי מגיע, לא מתחשב בו, ואיזו פתיחה לבונזי קולסון.
מי שמכיר את בונזי קולסון יודע שבצד שמאל הוא אוהב לפנות ככה בזריקת פייד אווי לקו הבסיס, ולכן לא מפריעה לו העזרה שהגיעה שם. 22, גור. זה הרבה. 22, אולי עכשיו 25, עוד לא. דיברת לו מאו. שתי שלשות כבר יש לו. תומסון, הנה סורקין, לבד, פנוי, מחטיא. עבירה של דיבר טולומאו, רפי מנטו ייכנס. זה בצד הכחול, בצד הלבן, חילוף כפול. פלג ג'וניור נכנס גם אנדרסון. קולסון, תסתכל איך הוא פונה לקו הבסיס, זה בכלל לא משנה ששם מגיע קררה, כי הוא זורק את זה מגובה ובנפילה אחורה. חוץ מדיבר טולומאו, ארבעה חילופים אצל קטש כבר מאז פתיחת המשחק. שלושה כאלה אצל פלג. רוינה הוא אחד מהם. הנה סילבריו. אנדרסון, אולי מהספסל תבוא הישועה. לא ממש. מנקו נגע בכדור. 22-12. זה השעון, זו התוצאה, אלו המספרים, 0 מ-6 מחוץ לקשת לגליל עליון. יש לה 0 מהרבה. אמסלם, זה סוף שעון. 6 לזרוק, סילבריו. 4 לזרוק, סילבריו. כמעט מאבד, סילבריו. מי זורק? אנדרסון בזמן, אנדרסון מחטיא. וואו. ריבונד כחול. והנה דיבר טולומאו, יש לו את קליבלנד מצד ימין, יש לו את מנקו באלכסון, יש לו את תומסון לידו. סילבריו חיסה שם את כל האופציות. שתי נקודות בשמונה דקות ותשע שניות. זה וואו, איך שלא נסתכל על זה. לא חשוב מה היריבה, לא חשוב מה הסיטואציה. הנה תומסון. סורקין בצבע, קליבלנד חותך, קליבלנד מתרומם ומניח. צירה טובה, והנה ה-22-2. הזכרתי אותו ב-15-2. וואו. רק פלא כבר לא יודע מה לעשות. שומר אישית, שומר אזורית, מחליף. אולי מהקו, עוד לא. נתן לו שתי זריקות. נתן לו? נתן לו. יאללה, שתי זריקות. ג'נסיס GV60, רכב היוקרה החשמלי הנמכר ביותר בישראל, באירוע מחירות מיוחד. תמבור, הצבע של ישראל. קיה ספורטאז' דגמי 2024, עכשיו באולמות התצוגה. סיב של סלקום מהיר כמו ביתה לשער. אליפות. כוכבית 2031, סלקום. היי, הכפילה את מניין הנקודות שלה ברבע הזה עם שתי זריקות עונשין מוצלחות גליל עליון. סילבריו יורד, אובר חוזר. וגם חן גל. שהיה מצוין מול הפועל ירושלים, 16 נקודות, עם החטאה אחת בלבד מהשדה, גם הוא על הפרקט. אנחנו דקה ושליש לסיום הרבע הראשון, עומר מאיר. כבר מקבל דקות אצל קטש ברבע הראשון, וכבר עושה נקודות. גוף רחב, גדול, במפ קטן. קוראים לזה חזק. כן, ותודה, יש עניין עם עומר מאיר, כי אנחנו רואים שחקן באולם הזה, בגיל שלו, שמשחק, ומשחק הרבה. והוא לא פחות טוב, הוא בכלל לא משחק. עכשיו, מה זה לא משחק? הוא לא משחק בנוער, והוא יכול לשחק בנוער. הוא צריך לשחק בנוער, אבל הנה הוא מקבל דקות, ובוא נראה כמה זמן זה יחזיק. שחקנים לאורך השנים בגיל שלו, גם במכבי תל אביב וגם בקבוצות אחרות, אם לא שיחקו בקבוצה הראשונה, בקבוצה הבוגרת, שיחקו בנוער, אבל אתה יודע, זה החלטה של השחקן. בוודאי. אז הנה מאיר, רוצה גם שלשה. למה לא? קהל מבסוט, אוהב אותו. מכבי על 4-9 מחוץ לקשת, זה 44%. הלך חם. אובר בצד השני ממאיר. רוצה 2 for 1. זה גיא חן, או חן גיא. תלמדו את השם. הוא גאנר מארץ הגאנרים. היו לו 3-4 מחוץ לקשת בארנה מול הפועל ירושלים. הביטחון ושחרור הזריקה המהיר. אלו המאפיינים שלו. עכשיו יש הבדל של 6 שניות בין השעונים, ולתומסון רק עוד 6 להתקפה של מכבי תל אביב. אז הולכים לקליבלנד.
עם המסירה למנקו לשלשה. עשה לו חזק מדי, עכשיו 4 שניות בצד של אובר, הוא צריך לזרוק מהחצי, 3 שניות, 2 שניות, אובר, צריך לזרוק, זורק בזמן! אובר עם 13 נקודות. אנחנו הולכים 22 שנה אחורה. שפל כל הזמנים דרך אגב הוא 3 נקודות ברבע של מכבי פתח תקווה. וגם של מכבי אשדוד. יצא מפסק הזמן עם נקודות של רוינה שרוצה גם פאול עם ההפסקה בין הרבעים כמובן. יופי של מסירה של אובר. כן, וזה הזמן לעדכון של עומרי. ברק פלג, כמו שאתם יכולים לתאר, מאוד היה לו מרוצה מהרבע הראשון, אומר לשחקנים שלו, תגידו, אתם באתם לשחק כדורסל או באתם לטיול? מה זה הכבוד הזה שמכבי תל אביב מקבלת מכם? יותר מדי כבוד. הוא אומר להם, קודם כל, אתם זורקים רק שלשות, תתחילו לשחק פנימה, כמו שקרה בשני הפוזיישנים האחרונים. אומר לשחקנים גם הגנתית, עוברים עכשיו להגנה אישית, ופשוט מבקש, או דורש, הגנה אישית הרבה יותר טובה, הרבה יותר אגרסיבית. תודה, אתה יודע מי הקהלה הבולט בשתי הקבוצות במשחק הזה? ברוינה. ברוינה, יש לו שש. שש גש גם לטיפר תולומיאו בצד השני. 27 ל-12, אני אוהב את המספר הזה. ברוינה, שני מהלכי פיק אנד רול, זה השני, עם זריקה יפה מחצי מרחק, לא זריקה קלה, לפני זה עוד היה עוד צד. תומאסון. שחק בגלבוע גליל, אנחנו זוכרים את העונה הטובה שלו שם, ראינו אותו לפני המשחק מתחבק עם אבישי גורדון. ואז היה עוזר בקבוצה ההיא. מי עכשיו הקלה המוביל במגרש? עכשיו זה אומר מאיר, יש לו כבר 8. יש לו 4 זריקות בדקה וחצי. או בשתי דקות. אנדרסון, 5 שניות לסוף ההתקפה, מגיע תומאסון ולוקח לו עכשיו מפרץ את רפי מנקו, מחפש את מי לשתף, אין לו כל כך את מי, עכשיו את מאיר. זה הולך לתומאסון. מזיז את מנקו לפינה. רוצה לעבוד מול רוינה, מרים לו שלשה על הפרצוף. מדויקת, הריבאונד של מי? אנדרסון. סור פנימה לסורקי. מכבי תל אביב הלכה פנימה משהו כמו 3-4 פעמים, וכל פעם יצא מזה משהו טוב. רוינה, נחסם שם על ידי מנקו, והנה דנק. ליבלנד עובד יפה. ליבלנד דוחף את המתפרצת. שחקן שפורח בהתקפה המתפרצת. פרם את הבריידס, את הרסטות. התקופה האחרונה. הקבוצה שלו חוזרת ל-20 הפרש, עכשיו רק 17, אובר עם שלושה. כבר ברבע הראשון היה חייב לאיים יותר על הסל, ולא לחפש את המסירה. כמה יש לו כבר? 5 נקודות, 4 אסיסטים, ושני ריבאונדים. הנה תומאסון. מנקו רוצה בצד ימין, תומאסון מעדיף בקרוב את סורקין, שמרים את זה. רומן, רק 2. לונג 2. כן, 2 ארוך, 2 רחוק. תכף לורנזו בראון יחזור במדים הכחולים של קטש. הכדור אצל רוינה. אובר מול סורקין. מרים לו זריקה על הפרצוף. לא קולע, ריבאונד. רוינה משתלט עליו. גיא, אני אומר לך, הבחור הזה זה ביטחון מטורף ושחרור מהיר כמו שאין להרבה בליגה שלנו. וקרדיט במהלך הזה כמובן על השלושה, אבל גם על רוינה עם הזינוק והמסירה. סורקין, תומאסון חותך, הכדור דווקא הולך בקטנה למאייר. 6 להתקפה כולה, מנקו עם החדירה. כדור של מכבי תל אביב וקצת פחות משלוש שניות בהתקפה הזאת, אז מתעוררת קצת גליל עליון. פסק זמן שלנו. פתיחת הרבע הזאת, הרבע הזה, 10-7, גליל עליון. איך אני אוהבת לסובב ראשים, נכנסתי וזה כבר מרשים, סיימור בדוק, יאללה בוא תשים, עול אשמור, עול ימין. סדרת חצי גמר הפלייאוף בליגת אתנה ווינר, שני, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. זמן שלנו עבורכם לקרוא לכם לבחור שחקן מצטיין. אלו הפרטים בסוף שוברים. מתנת. מיטב טרייד, פלטפורמת המסחר בבורסה המועדפת ביותר. מיטב. Seeker, cutting-edge technology like never before. Seeker is coming. Uri
פסופסקי. כלכלה ללא כלכלנים. רק ברלוונט. הורידו עכשיו. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'אודלק. שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. זמן מצוין עבור עודד קטה של תכנן תרגיל עם 2.8 על השעון. אתה יודע, עובדים על זה באימונים. בטח שאתה יודע. וזה זמן לתרגל. אז הוא הרוויח פה פסק זמן טלוויזיוני. ובואו נראה מה בתכנון. הוא סרטט בקדחתנות איזשהו X and O. בואו נראה מה זה אומר. זה אומר שמייר מקבל את הכדור לשלשה. בחוץ, מנקו על הכדור החוזר. מילר רוצה קצת יותר. הולך עכשיו את פלג, אבל מייר חוטף. ועכשיו זה 5-2. יצא העוקץ. מילר מתנצל, אומר לא... בחרתי את הבחירה הנכונה למסירה. ריברו. בראון חותך. תראה, מצד אחד דיברת על ה-2.8 של קטש לזריקה. גליל הפתיע עם אזורית, בזמן שאנחנו רואים את פלדין. אבל כשאתה שומר אזורית, אתה צריך לזכות בריבון בהגנה. זה לא קרה. דיבר איתי פלדין לפני המשחק, אמר לי, אני עייף. ראינו עכשיו דוגמה, הפיוק הזה, ואומר... תן לי עוד שני משחקים, אני לא חוזר למשחק הבא מול חולון, אבל המשחק אחרי זה מול הפועל תל אביב, אני אמור להיות קשיר. ומה הוא בדיוק עייף אם הוא לא מתאמן? בגלל שהוא לא מתאמן. הפוך על הפוך. הנה פלג, רץ קדימה, תראה את חן גיא. איכשהו לא מצליח לעשות נקודות מההתפרצת הזו. חן גיא הוא בן 23. מהנוער של הגליל, שחק גם בנתניה וגם באשקלון. תרם כבר 6 בקבוצה שלו. יורד בספסל עכשיו, סילבר יו חזר. תקוד לא ראות שלו, כמו שאמרת, תרף בפקודות. בראון. ריברו חוסם, בראון מסבסב. אולי עסק תקוע, הולכים לריברו בתוך הצבע, רואה את שלום 24 בסל ממול. סלם על הריבה. מול מאיר, במפ אחד, סיבוב על הגב, אמסלם. עובד יפה. כן, מהלך יפה של לוטן אמסלם, גם בהובלת הכדור, גם שם בפיזיות לשתי זריקות עונשין. זמן לבחור שחקן מצטיין. יש את הפרטים המוכרים, תכף תצים בתחתית המסך, ובסוף שוברים, מתנת. נאוטיקה סייל, עכשיו בחנויות, 50% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מגדל. גם בביטוח הרכב יש לנו הצעה מנצחת. יורד לו הפרש ל-15, שני נתונים בולטים לגבי מכבי תל אביב ברבע וכמעט חצי. הלכה לקו רק פעם אחת, ולא איבדה אף כדור. עד עכשיו. הלכה לקו רק פעם אחת, כי הכל בא לה בקלות מדי, אתה יודע. אם אתה נתקלת וקצת יותר אגרסיבית, אתה הולך יותר לקו. קררה, לא מדייק, מילר לא משתלט. חכה לאיזושהי פעולה טובה ממילר. פעולה טובה של פלג, מסירה יפה של אמסלם. עובדת יפה בהגנה בסך הכל ברבע הזה גליל עליון, עוצרת את מכבי תל אביב על 7 נקודות ב-5 דקות. אבל בהתקפה... בכלל למזער עוד יותר. בינתיים, ג'יי כהן חזר, כדור אצלו. בונזי. ריברו. כיבור אחד, צעד בחצי מוזר. אנד וואן. מין יורוסטפ עקום. בוא נראה את זה. באגרסיביות אבל. חזק הוא. נגיד שהתגבר על שומרים קצת יותר חזקים ממילר. לא בטוח לגבי הפאוול שם, אבל ריברו הוא יותר גדול, יותר ארוך, יותר רחב. וגם מדויק מן הקו. ראית חמישיות? בוודאי. היית את הפרלמנט של פלדין? בוודאי. היית מה אמר על השופט הגבוה עם המשקפיים? בוודאי. עכשיו תבין למה הוא לא משחק. הנה סילבריו. לא ראינו כלום מסילבריו. עבירה של ג'יי כהן, אומר חורי. גם פה לא היה, אבל אתה יודע, היה לידו דיברטולומאו שהמציא את הדבר הזה, ואגב דיברטולומאו עושה פה דבר יפה, מסתכל.
תראה, תסתכל מה הוא עושה, בזמן שאנחנו רואים את הצמות היפות. קודם כל... יא, זה יבוא, זה יבוא. לא, אין לי ספק שזה יבוא, אבל עכשיו יש כדורסל, אז תכף... איבר תלומיו בא לעזור, להציל את ג'יי כהן, סילברו הצליח להוציא עבור. סלם, אובר, חופשי, מרים את הזריקה. חתי אותה, ריבר קולסון, איבר תלומיו מצד ימין. סלם רודף אחרי בונזי, אבל קולסון עוצר, מכוון, קצר. ריבאונד אובר. זריקה קשה. נמחיץ אותו קצת, אמסלם, בירידה לאגן. סירה קצת יותר מדי חזקה ואו גבוהה ואו לא מדויקת. לא מבנית. הכוונה הייתה טובה. תשמע, מחצית מוזרה. נפתח לו ההפרש בתוך 5-7 דקות, ומאז פחות יותר ששקול לעסק. 4 דקות להפסקה. כהן. יופי של כדור, אבל קולסון לא מגיע אליו. גם פה הכוונה הייתה טובה, הביצוע קצת פחות. ניצחה באולם הזה את משחק הליגה האחרון, את קריית אתא, 91-72. למרות שנכנסה לרבע האחרון בפיגור, עשתה רבע של 26-6, רבע האחרון, וסגרה סיפור. גליל עליון, כאן יש עבירה של קולסון על מילר, גליל עליון היא... הפסידה את המשחק השישי ברציפות שלה, 80-87 באפולה. תראה את המהלך, תסתכל, פה יש חילוף, ג'יי כהן עם סילבריו, די ברטולומיאו רואה את זה, אז הוא בא לעזור לו, הייתה חטיפה נקייה, סילבריו הוסיף את היד, וזוכה פה בעבירה. אוקיי. הנה סלם, בבקשה. אברהם, קפצן, 4 ריבאונדים יש לו, 2 נקודות לשון מילר במשחקו השני בליגה. נוסיפו לזה עוד אחד בגביה, וזה הכל. באותו הפסד להפועל ירושלים, אותה ירושלים תשחק מחר מול הפועל תל אביב, בחתיכת משחק על כרטיס לחצי הגמר. אנחנו נהיה שם כמובן בשידור הישיר והמלא. הכדור אצל אובר, 3 דקות להפסקה. מפס שחקן פנוי, אמסלם. בלי מנוף. עודף עכשיו אחרי דיבר טולומיאו. מנקו, עם הקלישה, עם החדירה. עבירה לפני של הובר. עבירה על הרצפה. תל אביב רוצה לחזור ל-20 הפרש, אולי אפילו יותר. בראון. ריברו, אובר כמעט חוטף לו, זה חוזר ללורנזו בראון, שהולך הפוך מהחסימה, שם משתמש בה. מול אמסלם, מתרומם, קצר, ריבאונד דיבר טולומיאו. ועד שעושים עצירה, גם קודם ליד, בעיבודי כדור כאלה, חוטפים נקודות. שלושה שלישית של טולומיאו דיבר טולומיאו, שלושה שישית של מכבי תל אביב. שני הסלים האחרונים של מכבי תל אביב, נאיביות וחוסר תשומת לב של הגליל. בוא נסתכל גם אחרי ריבון התקפה. אתה לא יכול להשאיר אפילו לא חצי שנייה את דיבר טולומיאו. נחצה לו רף 20 ההפרש. זה, זה עשה לגודל. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט. אני חושב, ואני אומר את זה באמת, אני מקנה בו, אני מקנה במי שמאמן אותו, אני מאוד מקנה במכבי תל אביב. בסוף זאת המהות, וזו הדוגמה הקלאסית ל... לאיך שחקן צריך להתנהל. קודם כל, אני מאוד מאוד אוהב את עצמיות שלו. הוא בחור מאוד מאוד צנוע, ששם תמיד טובת הקבוצה לפני הכל. רואים איפה הוא משחק. רואים מהמקום הזה שהוא באמת מעריך את המקום שהוא נמצא בו. ואני חושב שזה באמת הנכס הכי גדול של מכבי. וואו, יפה לשמוע את הפרגון. דיבר טולומיאו משחק 23 דקות בממוצע למשחק בליגה שלנו, ותורם 10 נקודות על 3 ריבאונדים, אבל האחוזים, 58-2, 49 מחוץ לקשת, ו-80 מקו העונשין. ביורוליג אני חושב שהמספרים שלו אפילו טובים יותר, בכמה קטגוריות שציינתי. אתה יודע, לפעמים אומרים דברים לא טובים על בן אדם, ואז אומרים, טוב, השאלה מי אמר את זה, וגם שאומרים דברים טובים על בן אדם, תסתכל מי אמר את הדברים האלה על דיבר טולומיאו, ותבין, וכל מילה שאמר ברק פלג בסלע. כן.
ריברו עם הכדור לפינה למייר, ומכבי תל אביב חוזרת יפה עם שלשה, אחרי השלשה שחטפה מסילבריו. מייר כבר עם 11. כן. אובר. קררה חותך פנימה, אובר משאיר את זה לאנדרסון. עכשיו קררה חופשי. סוף סוף נקודות בקררה, לקחת כמה וכמה זריקות ולא הסכים לדייק בהן. הראשונה שלו נכנסת אחרי 4 החקאות. 20 מפרש הגול, 70 נקודות משותפות, משחקות 45-25 לחבר'ה בכחול. תומאסון, דקה לסיום הרבע השני. ריברו. שעון. זה שניות. הנה השוט, אז הנה השוט. פוזיישן הכי טוב של להיות במיוחד במהלכי פיקרו. סילבריו ממהר, סילבריו ממהר. אובר עכשיו חופשי לגמרי, גם זה לא נכנס. בסוף שוט עובר על התת. בסוף אובר לקח כבר 5 זריקות מחוץ לקשת ודייק רק באחת. דיבר בצבע ג'י כהן מאכיל אותו בכפית. כן, קודם כל מהלך יפה של מכבי תל אביב עם ריברו שם על אמסלם שניסה לעשות מה שהוא יכול. בסוף העבירה כמובן בזריקה ועוד יש סל. נשים לב פה, חיתוך של ריברו, אמסלם פה, הוא דוחף את אמסלם, התגבר על אמסלם ועל אובר, סירה יפה של ג'י קוי. ואפילו מרוויח איזה 2-for-1-chick. 4-1-chick. שזה עוד שנייה וחצי הבדל בין השעונים. אלא מה גליל תעשה עם הכדור. כמה זמן היא תחזיק, קודם כל צריכה לעבור את קו החצי, סילבריו מול קליבלנד, מאבד. עכשיו זה 3 מול 1, ננקו. אין לי אומר איזה מתנות, הם בגליל נותנים, לא סתם אמרתי לך תלוי מה הגליל תעשה, כי... תראה את קליבן, תראה איך הוא עורב שם. הוא מגיע לקררה, עכשיו סילבריו בסל! עבירה. עבירה. אולי הוא יהיה מצטיין בסוף המשחק, אולי מישהו אחר? יאללה, תבחרו. שמונה שש, בירה הולנדית חזקה. מפוח? לך על הנטר... הנטר. תהיה ילד. דלתות פנימו עוצבות. רק רב בריח. עכשיו, בסניפים ובאתר. מתלבטים מה להזמין למחצית? המסעדות הכי שוות מחכות לכם עכשיו באפליקציה טנביס. שלוש שניות, שתי שניות, סורקין צריך לזרוק, עושה זאת בזמן! לא יודע אם זה היה בדרך. זמן, עדכונים מחזרה על בשעה, אנחנו איתך עומרי. תודה גיל, השאלה מה זה המקסימום מבחינת גליל עליון, וזה מה שאמר ברק מרג לשחקנים שלו, אומר מבחינתי, אין מה לדבר פה על כדורסל או על הגנות, כלומר כן, אבל זו מחצית שאתם הולכים להילחם על הכבוד שלכם, לפני הכל, לפני שאתם יורדים להגנה, עולים להתקפה, זה הדבר הכי חשוב, לבוא ולשחק, והכי חשוב גם כמו ששמענו את חן גיא בסוף המחצית, לא לשחק את התוצאה. גם במכבי תל אביב כמובן, בצד השני, מאוד מרוצים מהחצי הראשון. קאטה שומר לשחקנים, פשוט להמשיך את מה שעבד להם בצורה טובה יותר, אם זו אותה המשכיות שמאוד מוכרת בהתקפה, ללכת חזק לריבאונד ההתקפה, והגנתית, התמקדות יתר ברועי אובר. אוקיי, תודה, בינתיים בצד השני לא מתמקדים בתומאסון, שהולך עם יד שמאל עד הסוף ומניח את השתיים הראשונות שלו, יש לו 4 אסיסטים מהמחצית הראשונה. אמסלם! אוקיי. בית הכדור טוב עם הכתפיים לסל. יפה, נתן את הפסיקה הזאת על הרגל, כמו שלימדו אותו. הנה בראון. לפרקט, סליחה, לא על הרגל. יופי, פנימה לסורקין, תדרור אחד, צעדים. נכון. ובצדק. סורקין אומר, אני עדיין, ממה ששוחחנו איתו לפני המשחק, עדיין בניטור של דקות. זאת אומרת, מחלקים לו את הדקות כמו שצריך, כדי שהחזרה מהפציעה תהיה בהדרגה, כמו שכתוב בספר. כי מכבי תצטרך אותו ביום שני מול מכבי רמת גן, וביום חמישי מול ברצלונה. משחק חשוב עבור מכבי תל אביב לגבי מיקומים לקראת הפלייאוף, מה שכן, הבטיחה את מקומה השביעי
בכל מקרה ביורוליג, זאת אומרת היא יכולה או... איזה יופי. או לשחק משחק אחד בפליין, או להיכנס לשישייה הראשונה, שזה יהיה שיחוק מארץ השיחוקים. במכבי תל אביב מדברים כרגע על מקום שביעי, ועל מפגש עם פנתנייקוס בפלי אוף. כן. זה כרגע מה שהם צופים. קודם כל, כשאנחנו רואים את הזריקה הזאת של מילר, נמנעו ממפגש עם ריאל מדריד. שזה אולי הדבר הכי חשוב שקבוצה רוצה בשלב הזה ביורוליג. עבירה ששולחת את קררה לשתי זריקות, עונה טובה בסך הכל קררה. Let's play. יאללה סייף. 14 נקודות בממוצע למשחק, מקו העונשין הוא קלעי יציב של 83%. מדייק גם בזריקה הזו. אז דיברנו על המשחקים הבאים, אז מכבי תל אביב ביום שני, ביד אליהו מול מכבי רמת גן. בחוץ, ביום חמישי, מול ברצלונה. מכבי נשאר לחוץ מברצלונה גם בבלגרד את מילאנו, ואז היא תארח את בני הרצליה. שחק נגד נס ציונה וגם נגד הפועל חולון. אבל ה-11, זה היה תפצוע השעון כשהוא שרק. אז בוא נתחיל עוד פעם. בסדר, נתחיל שם, אצלך שם. אצלך תשאיר. טוב, ענייני שעון. נפל, נעצר, התחדש. כל טוב. לורנזו בראון עד עכשיו. 9 נקודות, 2 אסיסטים, ריבאונד 1, עיבוד 1. תומאסון לסוקי. יפה מאוד, תומאסון מקפץ שם את ההגנה וסוקי נותר לו רק לנגוח פנימה. מכבי תל אביב לא מתקשה, לא נתקלת בשום דבר במהלך הזה, בהגנה של גליל עליון, וחבל. ובצד שני, תראה איזה יופי אחרי סל, דווקא לוחצת, שמירות כפולות, אבל נודע. רובר לוקח לשלושה שחקנים את הכדור, זה אומר שיש שם יתרון מספרי עצום לחבר'ה מהגליל, הסילבריו מרים שלושה. לא מדויק, סומך על הריבאונד בצדק. אמסלם, מה זה היה? לא עבירה, לא נקודות, ופה תוקף. התייצב סילבריו, כך לפחות על פי כפיר מועלם. ליבלן נכנס שם לתוך היער ולא יודע מה לעשות. בוא נראה. היה לו שם גם את אמסלם, גם את סילבריו, והוא שהוא מקבל את הכדור בהתקפה מתפרצת, הוא דוהר ישר קדימה, קורה שנכנסים לשחקן. הוסיף פה סילבריו את התיאטרליות? לא, כן, לא היה לו לאן ללכת, כי היו לו שם שני שחקנים בשני כיוונים שונים, בחר להיכנס בסילבריו. הנקסטים של גליל עליון בחוץ, שזה אומר בבית, שזה אומר בחדרה, נגד הפועל חולון, המודחת הטריה ממסגרת גביע המדינה. אחרי זה היא תארח את הפועל תל אביב, ואז היא תארח את הפועל ירושלים. לא כיף, לא כיף ולא כיף. מבחינתה. טוב, יאללה כדורסל, גם קטש רוצה שהמשחק יתחדש. קבוצה שלו בפלוס 24. אובר. מילר חוסה, נכנס פנימה. קליבלנד שולח אותו לקו. אתה יודע, נכון שקליבלנד פה פספס והגיע קצת באיחור, עשה עבירה, אבל לפחות היה שם. בניגוד למהלך הקודם שהסתיים בדנק של סורקין, שאפילו לא היה אף אחד בהגנה של גליל. יאללה, תבחרו שחקן מצטיין, יש פרטים, יש עוברים, מתנת. The original wheat beer for almost 1,000 years. וויין שטפן. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. הקרוס אובר החשמלי של ג'ילי עם טווח נסיעה עד 485 קילומטרים. ג'ילי, יותר מכל חשמלית. קולומביה. אומנימאקס פיוז'ן פרפורמנס. מקסימום אנרגי. מקסימום קומפורט. קולומביה. כדור אצל רומן סורקין. מה עשה סורקין עד עכשיו? 6 נקודות, 3 ריבאונדים. תומאסון. חפש את סורקין, אבל מעדיף את קליבלנד. אתה יחד! סורקין מתקן. בבקשה. יופי של תנועה של קליבלנד שם על קו הבסיס בגב ההגנה. וסורקין משפר את הסטטיסטיקה שדיברת עליה. אובר.
מילר נכנס שם בתומאסון ונפגע בעצמו, וזה עבירת תוקף. לא הבנתי מה הוא בא בכזה אטרף לחסימה, בלי ברקסים. שימו לב, רץ שם ונכנס בו. קודם כל בודקים המצבו של מילר, לאחר מכן פסק זמן שלנו. 25 הפרש תל אביב. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית. גם אתה יודע, לבוא לחסום זה מקצוע. צריך לדעת איך, מתי, למה, כמה. באיזו זווית, באיזה טיימינג. יש כאלה שטובים יותר ממילר במקצוע הזה. 3 נקודות, 3 עבירות, זה לא מה שאתה רוצה לקבל מהזר שלך. נכון, אבל מילר הוא הרבה יותר טוב ממה שאנחנו רואים פה בגליל במשחק הזה, וגם מה שהוא עד עכשיו נתן. אני מעריך שהוא ייתן יותר במשחקים הבאים, כי הוא שחקן טוב. כן, צריך בקמניץ, זה בלודוויצבורג, והעונה עוד במקסיקו ובפיליפינים. קמניץ, אתה לא הייתי בקמניץ, נכון? לא. לא, זה היה דניאל. קולסון. כדור חוזר. כן, אתה יודע, זה לא חוכמה לשמור אזורית, ומכבי תל אביב ממשיכה. גם בדרך כלל אנחנו רואים אותה ביורוליג, אחרי עונשין, אחרי פסקי זמן, הנה תסתכל, שומרת 2-2-1 אחרי סל רגיל ומשחק שלא נעצר, וגורמת לאיבוד כדור, משחק נאיבי מאוד מאוד של הגליל. 11 מול 5, זה מניין איבודי הכדור, גם זה בא לידי ביטוי על הלוח, שמכבי תל אביב מחפשת לעלות ל-29 הפרש, זה לא יקרה בהתקפה הזו. אנחנו איתך עומרי, אתה עם עדכון. קודם כל לגבי מילר, אז מצבו בסדר, הוא ספג פשוט מכה חזקה באזור הירך הקדמית, הוא יוכל לחזור לשחק. היה מעניין שבעצם שני הדברים הראשונים שקרו מאז החזרה מפסק הזמן, זה ריבונד התקפה של מכבי תל אביב, ואיבוד כדור במסירה מהירה של גליל עליון. על שני הדברים האלה דיבר ברק פלג, יותר תשומת לב בריבונד ההגנה, ולא למסות למהר עם דברים, שניהם קרו בדיוק ההפך. אמת, תודה עומרי. אחלה עומרי. האם גם אחלה אמסלם? כן. אחלה אמסלם. תולה של קו הבסיס, שם את הגוף, מניח 2 יפות. זהו לורנזו בראון. תומאסון, סורקין אומר, תן לי. לא נותן לו. חצי התקפה הלכה, לא קורה פה כלום. עכשיו סורקין. גם הוא מחפש את הפואנטה, עכשיו זה כבר סוף שעון. בראון, רוינה יוצא אליו גבוה. 4 שניות. 2 שניות עכשיו, תומאסון בזמן, טאפ שאט, ריבאונד, סורקין לבראון. ריבאונד תקפה שלישי כבר ברבע הזה או יותר? שלישי שאני זוכר. רק של רומן. עכשיו הוא נחסם שמעשה על ידי רוינה וצריך לרדת להגנה, עושה זאת בעצלתיים משהו. הנה אמסלם, מי חותך? אובר פנוי, אובר נחסם. זה ארוך, זה קליבלנד, איך הוא מגיע לבלוק הזה, והנה לורנזו בראון. וזו עבירה של אובר שלישית שלו. הגנה נהדר, קליבלנד, בכושר טוב, ככה הצליחו למקד את התפקיד שלו במכבי תל אביב, משחקי יורוליג, ראית איך הוא נמתח ומצליח לחסום במשחקה קשה מאוד. כמו ברבע הראשון, כך גם ברבע השלישי, אחרי 5 דקות, חילופים במכבי תל אביב. כן, חילוף משולש. ג'יי כהן, ריברו ודי ברטולומיאו חוזרים. פחות מחמש דקות לסיום הרבע השלישי. כהן, לריברו, תראה כמה זה פשוט, כמה זה קל. איך זה... זה נראה קל. לא, אבל זה כיף לשחק עם ג'יי כהן בעמדה שלו, מחפש את המסירה תמיד, חוש טוב למשחק, מאוד אינטליגנטי. הוא לא היה ככה, כמו השנה, הוא לא היה אף פעם, אף פעם ככה, כי זה לא שהוא לא ידע למסור. פשוט ההתקפה של קטש שמה אותו שם במקומות שהוא יכול ויודע למסור מהם, וזה בא לידי ביטוי הרבה יותר השנה מאשר שנים עברו. קליבלנד! איך הוא עובר את פלג, ואבא פלג מתעצבן. כאילו לא הספיקו לעשות עבירה. יהל, הבן שלו, גם מחטיא שלשה באיירבול, גם מתפרפר שם על ידי קליבלנד. אנחנו עם 29 הפרש תל אביבי מהדהד. תראה את זה, הופ! אילו איננו. איפה כל ההגנה? גם היא איננו.
ייכנס... ג'י כהן הנה פה מקבל את הכדור באזור קו העונשין, זה יכול להיות בצד קו העונשין, באמצע, פה נתפוס קצת החוצה עם מסירה נהדרת, שני אסיסטים, דברים שאנחנו רואים ממנו הרבה, גם במשחקי יורוליג, ומכבי תל אביב ממשיכה עם הלחץ על כל המגרש 2-2-1. אז הנה מאייר על הפרקט, למי שתהה איפה הבחור הצעיר. קבל עכשיו את הדקות שלו עם מנקו, עם דיברטולומיאו, ג'י כהן וריברו. נעשה ארבעת הישראלים של קטש, למעט סורקין, תמיד הוחלט, אמרנו רגישות בקרסול, יכול לתת לו מנוחה היום. יונדי? ריברו, הטעיה קטנה, שני כדרורים. תעברו, הנה בחור חזק, ריברו לא פחות. כן, ריברו שם הולך שמאלה, יפה, אגב, אנחנו רואים אותו עושה את זה לא מעט פעמים. היה שם את קררה, אני חושב שהרואין הוויתר מהר ועשה עבירה, ברורה. זמן לבחור MVP להתמודדות הזו, דרך הפרטים הללו, עד השוברים, עד נע. טימברלנד סייל, עכשיו בחנויות, 50% הנחה. Timberland, bring for the bold. Update completed. Introducing Neo, a new version of luxury. Available now. זה נראה שהוא מוציא כרטיס? קשבק פלוס של ישראכרט, שמחזיר עד 4,800 שקלים בשנה. ישראכרט. הפניקס אינבסט, הופך חיסכון להשקעה. קבוצת הפניקס, הבית הנכון להשקעות שלך. קבי תל אביב עם למעלה מ-30 הפרש, 31 ליתר דיוק. פלג רוצה יחד עם חן, גיא, להחזיר את זה לפיגור של פחות מ-30, אולי עכשיו, רוינה! פננדר, מה? יפה, ותשמע, אנחנו רואים כל הזמן, חן, גיא, כל הזמן מתקיף את הטבעת, עד עכשיו זה היה הרבה בקליעה, ובמהלך האחרון בחדירה עם מסירה. נקודת אור מהבודדות בגליל עליון, מרון רוינה, 8 נקודות עם 4-5 מהשדה. מנקו מהפינה רוצה שלשה, רפי. זאת שלשה שמינית של מכבי תל אביב ב-36%. בצד השני 3 מ-20. 3 מ-20. רובר. עושה עבירה, לא מקבל. פלג. שרון. קררה, 1.5 מטר מחוץ לקשת. הנה השלשה הרביעית. של גליל עליון. תופעים סבלנות. זריקה טובה. מאייר. כהן, קטנה לריברו. עכשיו קצת לדעתי על המסירה הזאת עוד לפני שקיבל את הכדור, ויכול היה לסיים בעצמו. ברגע שהוא רואה את ריברו שם נועל, כלומר מישהו ששומר לפניו, זו העת לעלות לקו העונשין, זה בדיוק מה שהוא עשה. מסתבר שהשלשה של רפי מנקו מקודם הייתה 2, דרך על הקו. או שלא, 2 היה 3, בכל מקרה הוסיפו פה, לא, היה 3, היה 2. תוצאה עגולה יש לנו, 70-40, בהפרש, אתם יודעים כמה זה? 2 דקות, בדיוק, לסיום הרבע השלישי, קררה, הורס את המשפטית היפה הזאת, תחתית הנוסף. ושם 2, יש לו פה 9, הנה מהר. כהן, שוב לריברו. שולח אותו חן גיא לקו העונשין. כן, ושוב ג'י כהן קורא שם את המהלך, הפעם היה שם חילוף. ריברו נוסף, אנחנו שומעים את ההגנה של גליל אומרת חילוף, ואחרי החסימה שלו הוא... לקח לו זמן לריברו, גור, להיכנס לקבוצה הזאת. מבחינת היכולת, בתקופה האחרונה הוא נראה הרבה יותר טוב, גם את האחוזים שלו מקו העונשין שיפר, ויש לו הערב 7 מ-7, זה שחקן של 63% עונתי, 8 מ-8, חסיאל ריברו, ויש לו 16 נקודות על הכיפה.
הנה אובר. רוי נא, יופי לפלג. לא מצליח לעשות נקודות, אבל כן יש לו ריבאון, משאיר את הקטנה. עשה לו אסיסט מהאירוע הזה, וגם זה משהו. תראה, צריכים לשחק עכשיו כמו שהם משחקים, הרבה יותר חופשי, לנצח כנראה הם לא ינצחו, כנראה. סביר לה. וצריכים לשחק בחופשיות כמה שאפשר, אבל לנסות לשמור. ריברו. מנקו. פלג קרוב. הגיעה האחרונה, ג'יי קוין. חמישים שניות האחרונות של עוד רבע בסימן תל אביבי, אובר. יופי לגיא חיין ששם נכנס בתוך הצבע ומפריע. אובר כבר במספר האסיסטים של הממוצע. יש לו שבעה בממוצע, כמה עכשיו? תשעה. עבר. עבר. אפרופו תשע, זה מספר הנקודות של חיין גיא. אחלה חיין גיא. הנה דיברטול אומר, מנקו, יופי לג'יי כהן לשלוש, מרוויח שלוש זריקות מפלג שהוריד לו גם את האף ובא לבקש סליחה. כל הזריקות האלה מחוץ לקשת של כהן, תמיד שטוחות כאלה, אבל קולע באחוזים לא רעים בסך הכל. ראית את אותו מהלך, בדרך כלל אנחנו רואים את ג'יי כהן פותח החוצה ומוסר לצד שני, אז הפעם מנקו פותח לשלוש ומוסר לג'יי כהן בצד שמאל. ג'יי כהן, אחוזים ניקה בעונשין. העונה, גם משם הוא זורק שטוח. ג'יי כהן, 93% עונתי מהקו. לא יחטיא את הזריקה השנייה שלו, נראה מה הוא עושה עם השלישית. בכלל, מכבי תל אביב זה קבוצה עם הרבה שחקנים שיכולים באחוזים גבוהים מאוד מן הקו, אבל אף אחד לא מתקרב לג'יי כהן. האמת, בולדווין. מה עם ג'ון די? בולדווין עם 88, בליגה אני מדבר, לא ביורוליג. ג'ון די 78. וואלה. ג'יי כהן 93, לפני שלושת הזריקות הללו. מה, לג'ון די ביורוליג יש אחוזים היסטוריים. כן. גם שנה שעברה. אתה יודע, אנחנו רואים, קח למשל את בולדווין מחוץ לקשת. ביורוליג, אחוזים מטורפים. בליגה שלנו, אתה יודעת מה עושה וייד בולדווין? פחות מ-30% אם אני לא טועה. פחות מ-10, על מה אתה מדבר? פרגנתי לו. מה זה פרגנת לו? בולדווין בליגה שלנו על 8.9% מחוץ לקשת. זה לא שחקן שהוא עובד מחוץ לקשת. לא, בסדר. כי הוא פחות מ-10%. אבל תראה את ההבדל בין שתי הליגות. אובר, בחוץ. מסתיים לו הרבע השלישי. רבע של 25-19. רבע אחרון. כבר אוטוטו בתנועה. וזה זמן נדכון של עומרי. אנחנו נקרא. ברק פיילו אומר לשחקנים, נכון, התוצאה ברורה, אבל זה 10 דקות לשחק בהם כדורסל. לא לחשוב על התוצאה, לבוא ולהילחם ופשוט לשחק. לא לחשוב על זה יותר מדי. מעבר לזה, כמה התאמות, בעיקר עם אלפונסו אנדרסון, על מאיפה להגיע לפיק אנד רול שהוא בהתקפה, מרגיש פלג שהוא נע לא כל כך נכון, אבל זה ברמה הטקטית. תודה, תודה. טקטיקה זה יפה, רוצים לראות ביצועים, הכדור אצל מאיר. עבירת תוקף של סורקין, והוא יודע את זה. אמרנו, מנטרים לו את הדקות, סורקין 14 דקות על הפרקט. לא יחצה את רף ה-20 אם אתה שואל אותי. ואני לא עברתי על הפנקס של קטש. שאלה אם מישהו יחצה שם. רוינה, כידור אחד. איזה יופי. היה פה מין פול דה צ'ר כזה? כן, בדיוק. לא, תוך כדי תנועה. בדרך כלל אנחנו רואים את זה במהלכי פוסטה. פה ראינו את זה תוך כדי תנועה של רוינה. ריברו עשה את המהלך. כן, רק נסביר מה זה. רוינה חיכה לקיר, חיכה למגע. וברגע שברח ממנו ריברו, הנה תראו את זה. פה הוא בורח מהמגע קצת אחורה, ורוינה מסתבך ומוצא את עצמו עמוק מדי מתחת לסל. מאבד. כן. הלך הכדור. מאיר קולס, תומאסון, יחד עם ריברו, מנקו וסורקין. נחפש את נקודות ברבע הזה. סורקין, שלושה כדורים, והוא שוב מאבד, רומן סורקין. לא, לא. כן, כן.
לא נורא, צועק קאטה, שמעתם אותו, סורקין עם איבוד כדור שלישי כבר. 8 נקודות וארבעה כדורים חוזרים. כן, אז קודם כל שלושה איבודי כדור למישהו שזה מהלך, זה איבוד כדור, אתה יודע, שלא צריך לקבל. חלק מהאיבודי הכדור שלו זה תוך כדי מסירה, ואתה יודע, הוא פוגש פה שחקן הגנה טובה, במהלך האחרון, את רוידה. בינתיים אמצלם שם שתיים ככה בתוך הצבע. תומאסון, תקוע שם מול פלג. עכשיו הוא מול אנדרסון. הולכים לסורקין כדרור אחד. איזה טאץ'. קראו יפה שם את החילוף. אז הנה, שחקן שלישי כבר במכבי תל אביב לספרות כפולות, כי יש 16 לריברו, 11 למאייר. ו-10 לסורקין. ג'יי קוין תכף ייכנס. במקומו של ריברו. אנחנו עם שחקן מצטיין, זה הזמן לבחור, אין לך הרבה הזדמנויות. אז קובע שוברים, מתנת. פיינל סייל בלי קופר. 70% הנחה על קולקציית החורף. לי קופר. בפעם הבאה כששואלים אתכם למה הבינלאומי, תגידו, הם מנהלים את הכסף שלי טוב יותר. חפשו, הבנק הבינלאומי. הקאמבק נמשך. אלצ'ולר שחם שמים את הפנסיה שלכם במקום הראשון. מפרוח? לך על הנטר. הנטר. אל תהיה ילד. דן אמסלם שם את הקבוצה שלו על 49. סורקין צריך להתגבר פה על רוינה. מהלך יפה תוך כדי כדרור, דברים שלא ראינו מסורקין, וכשהוא ישחק מול שחקנים גבוהים ממנו, אלה דברים שהוא יכול לעשות. לקחת אותם תוך כדי תנועה, לעבור אותם. הנה המהלך, ילך שמאלה, עם סבסוב. סיומת יפה. לא מספיק ארוך רוינה בשביל לאתגר את הזריקה הזאת ברגע שסורקין מרים את היד למעלה עם הכדור. הדרך לטבעת קצרה. 30 הפרש. הגול. אנדרסון מול מאייר, לוקח אותו לסל. וקורא את הזריקה נוראית. מנקו, הנה מאייר, מנקו לשלוש, לא מדויק, מכבי תל אביב על 7 מ-22 מחוץ לקשת, זה 32%, אבל בצד השני 4 מ-21 זריקות, שזה 19%, או בעיה. אין לו פנימה. אמסלם רוצה את הכדור, אבל... שלושה. הפנייה שלו, נכון? שלישית. שלו. שלו. חן גיא זה גאנר. זהו, זה מה שאתם צריכים לזכור על הבחור. בין היתר. 12 נקודות ברצף. זה רומן סורקין, הוא יודע להטביע, גם את זה אתם צריכים לזכור. וזה כבר בפעם השלישית במשחק הזה, וזה שווה אילו חוזר. איזה טיימינג, תסתכל איך הוא מחכה שם להחטאה. איך הוא רץ. איזה יופי. ולמה זה שווה עוד אילו חוזר, אפילו שניים? כי זה אחד הדברים היחידים שהעירו פה את הקהל. מהתרדמת. ואנחנו עם... אתה ראית את השפם של הפרוביטולה בשקופית הזאת עם ג'ון די ברטולומאו שמקדמת את המשחק של מכבי מול ברצלונה? נשאר איתו מנובמבר, מהמובמבר הוא נשאר עם השפם. אתה ראית פה למעלה את התמונה של רוינה בשקופית שלו? לא. אותו שפם? אותו שפם, נו, בבקשה. צילמו אותם בנובמבר, ומאז זה נשאר. אני לא אגזים שאני אומר שזהות המנצחת בהירה כבר מזמן. כנראה. ואנחנו תכף נתחיל לדבר על משחק הרבה יותר חשוב של מכבי תל אביב שיקרה בעוד יומיים במסגרת רבע גמר גביע המדינה מול קבוצת צמרת בליגה שלנו, קוראים לה מכבי עירוני רמת גן, ואנחנו בטוחים שהמשחק ההוא ייראה אחרת. קודם כל בתור קהל, בתור טלוויזיה, אנחנו רוצים שהמשחק יהיה יותר צמוד מזה, שיהיה יותר מעניין. רמת גן בהחלט בעונה נהדרת, למזלה של מכבי תל אביב המשחק הזה הוא משחק בית, כי רמת גן בחוץ זה קשה הרבה יותר
מכבי תל אביב יש לה לוז מאוד מאוד צפוף, היא דחתה לא מעט משחקים בשל המצב שהיה פה במדינה, שיחקה ביום רביעי, משחקת הערב כמובן, יום שני, יום חמישי, ועוד ועוד ועוד. כן, זה ארבעה... לוז צפוף. ארבעה משחקים בתשעה ימים. סוף שעון מנקו, זה הזמן. רק להשלים את הדיונצ'יק שלנו על העניין הזה, אני מצורח עם אנשים של מכבי תל אביב לפני המשחק הערב, ואומרים לי, המשחק מול רמת גן, זה מוכנות C לאחד המשחקים הכי גדולים של הקבוצה השנה. הם יבואו דרוכים, הם יבואו נחושים. זה משחק שאין ממנו דרך חזרה, נזכיר לכם. הפרס, כרטיס לחצי הגמר. עומר מאייר, הוא עם C קריירה, בליגה הבחירה, 13 נקודות. והקהל התל אביבי שהגיע עד לאולם רמז, מבסוט עליו ועל הנתון הזה. סלם! לפני החסימה מסורקין, הולך לקו. אתה רוצה לשמוע את הלוז של מכבי? תביא. אז היה רביעי, נכון? היה רביעי. שבת, היום. שני, גביע. חמישי, ברצלונה. ברצלונה. ראשון, הרצליה. הרצליה. שלישי, נס ציונה. חמישי, מילאנו. שבת, חולון. קשוח. קשוח. מצטבר אחרי כל הבלגן של תחילת העונה עם הנסיעות בגרד והדחיות וכל זה, צריך להשלים. וקטה שיודע, וגם האוהדים של מכבי תל אביב, כמה חשוב זה סגל ארוך, סגל מוכשר, לחלק כוחות, לחלק דקות. חשוב. אם דיברנו על חלקת דקות, אמרנו רומן סורקין לא יעבור את ה-20, אז הוא יורד לספסל, בעקבות הפעולה האחרונה. הוא יורד לספסל עם 14 נקודות, 7 מ-10 מהשדה, 5 כדורים חוזרים, וקצת פחות מ-18 דקות. מאייר לג'יי קוינט, שתיכנס במקומו, מנקו! מרוויח את המקסימום מהאירוע הזה. ג'יי קוינט שוב בתפקיד המוסר, נכון, שהוא לא התכוון למסור למנקו, דרך רגל של אחד השחקנים זה הגיע אליו. וגם המסירה הזאת הייתה דרך המיד פוסט. בדרך כלל או שהוא מקבל שם את הכדור, או שהוא משם יוצא לאזור קשת השלום. מנקו יחטיא עכשיו מהקו כדי להשאיר את ההפרש הגול על 30. סיבריו לאמסלם, פלג פנוי, דרך על הקו. שמה, לא בפעם הראשונה ולא במשחק הראשון שאנחנו רואים את פלג מייצר זריקות שלא נראות טוב מרחוק. אתה יודע, אפשר להחטיא. הוא מחטיא אותם בצורה... זה גם עניין של חוסר ביטחון, אחרי ההחטאה הראשונה, גם ההחטאה הזאת. תומסון מחטיא אנדרסון על הריבה. סילבריו. מה? אנחנו מאוד אוהבים את ג'יימס פלדין, בגליל עליון אוהבים אותו יותר, ומתגעגעים אליו יותר, כי היכולת שלו לייצר זריקות כאלה, כמו שראינו עכשיו, היא סופר קריטית לריווח המשחק, לכל מהלכי ההתקפה של ברק פלד. כן, אנחנו דיברנו לא פעם ולא פעמיים על עניין השלשות של הגליל, חן גיא, מלבד חן גיא, מה הייתה? שלשה אחת של אובר, נכון? רק אובר וחן גיא. אובר שלשה אחת, חן גיא שלוש שלשות, נכון? וקררה הייתה אחת. וקררה. אז אם גליל עליון רוצה לעשות קצת ניצחונות במאבקים שלה, נגד הירידה, שמחה את פלדין בעניין הזה גם. סילבריו קשה לו במשחק הזה, הוא על 6 נקודות בלבד. מתוכן 4 הגיעו מקו העונשין. זה לא רק סילבריו, סילבריו עם 6 נקודות, אנדרסון עם 3 נקודות, ומילר כמה נקודות? פחות, לא, גם 3. הנה פלדין, הוא בזריקה ורבע, קולע יותר משניהם. הוא יודע כבר לאן העסק הזה הולך בזמן. מילר עם 5, מסתבר? כן. טעות שלי. 4 דקות בסיום. לא חגיגה, בקיצור, שלושת הזרים. עדיין על 30 הפרש העגול, מאייר מכניס כדור לכהן, והוא נדחף קצת. וזו עבירה רביעית קבוצתית, אין יותר עבירות לתת לשני הקבוצות. כאמור, מחר, בשעת ערב מוקדמת, אנחנו בארנה ירושלמי. הפועל ירושלים. בדיקת הגביע, תרצה לשמור על האופציה, לשמור עליו
רק שהיריבה שלה היא הפועל תל אביב, כל הסיפורים שמחוץ לפרקט שסופים וסובבים את המועדון הזה, יהיה סופר סופר מעניין. פעם אחרונה אנחנו נותנים לכם צ'אנס, אנחנו עושה כאן נסתיים, קדימה. מרצדס ספרינטר ל-SAים, רק בליסינג תפעולי של כל מוביל, ועכשיו שמים במלאי. דלתות פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. תואר ראשון בהנדסת האיכות והאמינות בתעשייה, תמיד רלוונטי. המכללה האקדמית כנרת. Foot Locker, the heart of sneakers. יאשימו אותנו? תאמינו או לא, אבל ג'יי קוין הכתיב זריקת עונשין. יאשימו אותנו? לא, לא בטוח, אולי הוא. ודרך אגב, מכבי תל אביב פתחה את המשחק הזה עם 12-12 מהקו, עד שהגיעו החטאות, אחת של מנקו, אחת של ג'יי קוין. סורקין חוזר. חשבתי שהוא לא יעבור את ה-18 דקות, אבל יעבור גם יעבור. מסתבר, ג'יי קוין... הוא לא עובר את ה-20. למעשה אני מסתכל על כל שחקני מכבי תל אביב. מי ששיחק הכי הרבה, ג'ו תומאסון. 22 נקודות וחצי. דקות. דקות. אחריו, מנקו עם 21 נקודות. כל השאר פחות מ-19. 11 שחקנים, 200 דקות. בסדר. עד עשר. לוטן אמסלם. שחקן של 66-67% מן הקו. איפה אתה הולך? תגיד. סורקין עכשיו. מרים את זה למנקו. טוב שקליבלנד נמצא שם לתקן. והנה חוצה מכבי את רף 90 הנקודות. מנקו לא מבין מה סורקין מרים לו לאליוק. הרים לו לאליוק. הפוך בדרך כלל. מילר מנחיל עוד שתיים, אבל רק שני שחקנים עברו את ה-10 נקודות בגליל עליון. אחד של אותם אמסלם עם 12, השני, וכן גל, גם הוא עם 12. ופה יש עברה, שולחת, תל אביבי לקו. זמן לתת לשחקן לספסל, אתה יודע, שמתאמנים, שמשקיעים, שנוסעים עם הקבוצה, שלא מקבלים דקות, לקחת חלק במשחק שכזה, בטח מול אלופת המדינה. אז אנחנו הולכים עמוק לתוך הרוסטר. תבדוק בין כמה, אהרונוב. אהרונוב, דיברנו על זה, יש לו 15 וקצת. הערב לא דיברנו על זה. לא, לא הערב, דיברנו על זה במשחק, משחק גם נגד הפועל ירושלים, גם שם היה סביב הפרש לקראת הסיום, אז מספר 44 על הגב עם הכדור, זהו אביב אהרונוב, 1.94 מטר, בן 15. אתה יודע מה זה אומר? שהוא יכול לגבוע עוד איזה 10 סנטים. תלוי ב... אופה. כן. מכיר את אורחן? מכיר את אורחן, אני אספר לכם עליו. הוא מהפועל עמק ישראל, שחק בעונה שעברה, אבל שחק בגליל העליון עוד לפני כן. בן 18.92 מטר. כבר תורם נקודות. אתה צוחק, אני בין גיל 18-21 גבעתי 3 סנטימטרים, לא יודע איך אתה. אגב, גם אני ואתה יודע את זה. נכון. אני נראה יותר טוב ממני. אבל אתה יודע, זה תלוי מבנה. כן, גנטיקה עניינים. הנה אהרונוב, וואו. ברכה לו. ראינו את זה? שומרים אצלו בשכונה. ראינו את זה. אני מבקש סליחה, יפה. הלך לו. מכיר את זה שאבא שלו היה שחקן, והוא שאבא שלו היה שחקן, וזה שאבא שלו היה שחקן, מכיר? אז אורחן, זה האימא הייתה. גם בגליל. מנקו, עם הכתפיים, עם השלשה התשיעית של מכבי תל אביב במשחק, ב-36%, זה יותר מהממוצע של העונתי של הקבוצה, מבחינת אחוזים. הנה חן. הופה! תודה מקלה עכשיו איך מתבקשת, בנון שלן, תני למצמץ. גאנר בארץ הגאנר. ונהיה ג'י-סי קרול פה של הגליל. שלשה רביעית. וחן גיא. מאייר, גם הוא רוצה עוד שלשה. וואה. סורקין! סורקין! סורקין.
כן, גיא, נתתי לו שלושה, אבל יש לו, זאת אומרת, יש לו 3-4, אבל 6-8 מהשדה ו-15 נקודות. צריך לשבור את שיא הקריירה שלו מהגביע, עם ה-16 מול ירושלים. תודה טוב. ארונוב, חצי מרחק חזק, רוינה נלחם, קליבלנד, רץ קדימה עכשיו. רץ קדימה עכשיו, שופטים אמרו, נשרוק, לא נשרוק, יאללה נשרוק. שתי זריקות לקליבלנד. אנטוניוס קליבלנד, אמרנו, בפריחה, בתקופה טובה. בליגה שלנו משחק רק 9 משחקים. דייק פעמיים. קפיטל, אם תרצה לעבור את 100, אני מניח. בוא נראה אם החבר'ה בלבן עוברים את 70. אנחנו נכנסים לדקה אחרונה של כדורסל באולם הקריס קרוס. קבל עוד שלשה. קצרה. גיא חן שם... גיא, נחתם שם. קליבלנד! יא אללה. מה, אנחנו הראינו יום אחד שהוא מתחיל צעד וחצי מהחצי. טורף. פה הוא התחיל את הצעד וחצי מקשת השלוש. איזה אטלט על, באמת. סופר אטלט. לא צריקה מופרעת מדי. היו פה איזה 5 ארבולים במשחק הזה, או שאני טועה? הנה תומאסון. עכשיו לרגע על שלשה ויתר. סורקין! סורקין! יפה, יפה. 170 נקודות משותפות. מתחלקות 103 מכבי תל אביב, 67 בלבד לגליל עליון. המשחק הזה, מכבי תל אביב התחילה אותו הכי מהר שהיא יכולה, ולאט לאט הגבירה. בסופו של ערב זה מתנקד ל-36.